יש לי חורים שאני לא מצליח להסביר בזיכרון. זה מוזר. אז ביום שישי, באמת, שאין לי אפילו לא זיכרון אחד שאני מצליח להביא. וכל הזיכרונות באים ביום שבת. יום שבת זה יום שרץ בראש הרבה. פאול הייתה לפניי בכמה דקות, ואני חיכיתי, התעכבתי עוד קצת בתחנה, וממש כמה דקות אחר כך לא הספקנו כמעט כלום, משהו כמו אולי 300 מטר של רכיבה, התחילו טילים. יש לי סרטון שאחר כך שלחו לי, שלא ידעתי שהוא צולם, של טיל שנפל ממש בשדות מולנו, ושומעים את השריקה, זה פעם ראשונה ששמעתי, כי כיפת ברזל מיירטת לרוב את הטילים, ורוב הזמן אנחנו בממד, אנחנו לא בחוץ, רוב הפעמים. אז שומעים בסרטון את השריקה הזאת שיש לטיל כשהוא יורד, ואז הבום החזק כל כך, ואני רואה את עצמי נבהל, ולא ראיתי את עצמי ככה אף פעם. אני רואה את עצמי בסרטון נבהל, וצועק לאנשים להיכנס ולהסתתר ולהיכנס עוד פנימה לתוך המיגונית. כשעד לאותו זמן היינו בחוץ, ואנשים של העוטף, שבצורה עצובה רגילים לטילים, בחוץ מצלמים את הטילים עפים באוויר, וכמו אירוע סתמי כאילו, כמעט. ופתאום זה השתנה, ראיתי את עצמי משתנה, כאילו מבועל. התחילו להגיע רכבים אלינו למיגונית, שהם פשוט נעצרו, והנערים יצאו מהמכוניות בבהלה מוחלטת, הם היו בפאניקה, הם לא הבינו מה קורה ולא הבינו מה צריך לעשות, וצעקו יורים עלינו. המזל שלנו הגדול היה שהמאמן שלנו, יוסף למדן, הסתובב מהרכב. הוא למעשה הצטרף לאימון והוא לא רכב על האופניים, הוא הסתובב מהרכב בין הרוכבים. ואז הוא הגיע עם האוטו ואמר שהוא מרחיק אותנו משם, ואז המאמן הסיע את הקבוצה הראשונה לנתיבות. הם נכנסו למפעל של טרה שם, שהם פתחו לנו את השערים כדי שנוכל להתחבא שם בתוך המפעל. הוא פשוט הוריד את הקבוצה שם וחזר ישר אלינו. אסף אותנו ונסענו, התרחקנו משם, אבל עוד לא הגענו למפעל של טרה. אנחנו עצרנו בכניסה לנתיבות. בכניסה לנתיבות הייתה נקודה שהתאספו האמבולנסים של מד"א. היה כבר שם מחזות ממש לא נעימים. היה שם אנשים שהגיעו כבר ירויים וכבר מתים. אני לא יודע כמה צריך לספר, אבל הגיעו אנשים שכבר נפגעו בירי באוטו, היו אנשים שהביאו אותם ממיגוניות אחרות, שזרקו לתוכם רימונים, ואז הגיעו אנשים שהם פגועים קשה מאוד, והם כבר מתים. והם פשוט הורידו אותם מהמכוניות, ניסו להציל אותם, כי זה מה שעושים, אבל אי אפשר היה, והם היו שם. הם פשוט הניחו אותם לצד הכביש ברצפה. הם לא היו ערוכים לכל הסיפור הזה, גם מד"א. הם היו פשוט שם, ואפילו לא היה להם כיסוי לחסות אותם. אני זוכר את המפגש עם פאולה. זה צרוב לי למשל, כי אני באתי אליה ישר לחבק אותה, והיא אמרה לי, אני בסדר. ואני עניתי לה, אני לא בסדר. כי אני לא הייתי בסדר. היא לא ידעה מה אני ראיתי כשנפגשנו. היינו חייבים להגיע למפלסים כי יונתן שמה. זה היה כמו סרט, שדה קרב, מכוניות מירי, מכוניות שרופות, מכוניות הפוכות, מכוניות בתעלות, שנכנסו אחת בשנייה, שנכנסו בעמודים, שעפו לשדות. הייתה מכונית איזה 50 מטר לתוך השדה, פשוט כנראה מהמהירות עפה מעל התעלה. יש תעלה, מעל התעלה, שם באמצע השדה. עד לכניסה לקיבוץ, ממש. זה היה ביום ראשון בערב. הבן שלי יונתן הסכים לבוא איתי לסיבוב, וזו הפעם הראשונה שדיברתי איתו. שיחה אמיתית על מה שקרה. הוא אמר לי שהמחשבה שעברה לו בראש, זה שהוא לא רוצה למות לבד בממ"ד. זה משפט שהוא עדיין שובר אותי.
לא יכולתי להכיל את זה, זה לא מחשבה שצריכה להיות לילד. והחוסר אונים שלי כאבא זה כי אין לי מה לעשות. כאילו באותו רגע יחבק אותו, אבל מה יכולתי לעשות באותו יום? זה עדיין, זה לא היה.